עמה בעינק, זה מה שיש לי להגיד. לא שומעים אותך, תרים את הקול. עמה בעינק, זה מה שיש לי להגיד. לאן לקחת אותי היום? למה, תראה, קצת טיולי תרבות, עצים, אנדרטות יש פה, כל מיני, אתה יודע. דרפה. קצת דרך ארץ. אין ברירה, פאנצ'ר. יאללה, לעבודה. אם לא אני, הוא נשאר פה עד הלילה, להכניס צמיג פנימית, לא יודע, רר זמל, רר ארמד. לא, רגע, אתם מאמינים לו שאני אבין. הנה הלאה. אמרתי לך קנה הונדה, לא לך פאנצ'רי, לא אמרתי לך. כעבור 6 שעות של שעמום, אלרמן, זה מה שקורה. ככה מחליפים גלגל, מייתני אליום. סעת סודה. בוא! תראה זה ווילי. בלי גלגל.